Aló. Aló, Gen. En eso la que yo regalo, ¿verdad? Alta gutia baina. Def, WhatsApp. Gen. Zorachtiga. Kutzer, yala, bau natri. Ay, chavre. Ach, chavre, tri, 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 איפה אתה חן? בוא נתחיל. אין, אני לא יכול לדרך הטלפון. איפה אתה? בוא. אני בשלב אפס. תעלה במדרגות. במדרגות, תעלה. אני עולה למעלה חן. כן, תקרא את שאת. אבא, בוא, חן, בוא. אלא בוא, שורה. בוא, סבב. יאללה, תתחילו. יאללה, סע. אחרון קשה, סבב. כן. כן, איך אתה יודע? אה, נכון, עליי. כן, לא יודע, זה בא לי. לא משנה, אבל זה לא זריקים. כן, האחרון אתה צריך לרוץ. כל האחרים כאן. אחת. נפלתי אחי. אם אני עובר אני אחכה לך. רבה. החלקת אחי. אמרתי את זה כבר. הגעתי לשלב 6 פה. ואז בן דוד שלי פשוט התחיל את המשחק מההתחלה אחי. הוא עשה בקטר. הוא עשה מתגעים. האחרון קצת יותר רחוק מאחרים. זכתי. אבל לסוף לא הגעתי. יא מעפן אחי, אני מעפן. לא רציתי להגיד לך. תראה, קודם כל תדע שהכוונת שלך צריכה להיות למטה של העמוד ואז שאתה מגיע לאחרון אז שהכוונת שלך גם תהיה אבל תגביר אותה קצת למעלה שיהיה ישר כאן בערך אפשר, אפשר תמיד יש אפשר אני עברתי את זה הנה פה כזה ואז הנה, אבל פשוט לא קפצים בסוף, קפצתי בעין את השני What? What the fuck? יאללה לך אחי. אה, נפלתי בקפיצה. הייתי יכול להצליח את זה. מה הוא הצליח? זה אוריאל הצליח אחי. כן, אוריאל הצליח. יוזי גרוע אני!
אני לא צריך להגיע לרצפה שם. אחת. כן, תכוון לקפיץ של הראש שלו, שאתה מגיע לסוף, סבבה? תכוון לקפיץ של הראש שלו כזה, קצת למטה, תקפוץ עליו. לך אחורה, ועוד... הנה, הצלחתי גם. לא, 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 כן, תכוון לקפיץ של הראש שלו, של האחרון, תכוון לקפיץ של הראש שלו וקצת מתחת. קצת מתחת לקפיץ של הראש שלו. לא, הבא הרבה יותר קשה, אל תצטרך. בוא נלך. מה אתה מוריד? אני אחלה את זה. עכשיו, אחי, איך שנינו עברנו עד. אני אתן לך רמז, זה הבא הרבה יותר קשה. אם בראשון אתה נפסל אחי, אז הבא יהיה לך, אתה תבכה, כאילו. אתה יכול לקפיץ. איך, אין, איך, איך. תראה. אל תראה. עוזב. נעשה את כל הבא. נעשה את כל הבא שזה מההתחלה. הוא הלך להתאבד, כן. מתחת לקפיץ קצת. כן, יופי, בוא בוא. תקפול בדיוק בסוף של זה. עברת פה מהצד, יאללה, תיקח סיפור. אוקיי. איי, אמן, איי, יאללה, בוא. לא, אבל השלב השני, יש שם בסוף כאלה, אני כבר ניסיתי. יש בסוף כבר בספסלים, בסוף של הספסלים יש אדומים כאלה, אני יודע כבר. בלי... פשוט צריך לעשות. בית לטראפ. הנה אור יאללה שם לבית לטראפ אחי. תעבור מפה לפה. תעבור מפה לפה. אכן תראה את השיטה, אכן תראה את השיטה רגע. אכן תראה את השיטה אבל, תראה, תראה. תראה, תראה. תראה, אבל תראה את השיטה שנייה. חכה שהיא גם מחכה לך, אל תיכנס. תראה, תעשה ככה. בית לטראפ, הולך מהצד. סבבה. קופץ על השני. קופץ על השני קיצר ואז אתה ממשיך לשלישי, זהו. הבנת? כמו שאתה עושה בית לטראפ רגיל אחי. כמו שאתה עושה בית לטראפ רגיל. תראה חן חן, תראה רגע, אל תזוז, אל תזוז, תראה איך עושים בית, תראה. תראה, חכה רגע, תראה. תראה. לא, קיצר, נו, אתה יודע, לך אחורה, אין לך לך בית פה. יש לב אחד שאתה חייב לרמות, כי הוא כמעט בלתי אפשרי. עברת? טוב. איפה לעשות חן? פה? איפה? פה לקפוץ? לא
Ok. Deux. Un. Elle est parfois tirée à la chaîne. Il y en a. Oh bah, c'est... Non! Non! Là, on est fini un petit. Ah voilà, je suis tranquille. C'est la flop. Ah, une gamme avancée. Ah, pas tirer, moi, c'est une tour, c'est ça. Déjà la balle, ok, t'as qu'on a fait déjà la fin, first try. Bon, vous avez déjà fait des arrières, c'est du first try. On va chercher TF1 bon sur la chaîne, hein. Ah, bon ça, pas. Regarde, bah. צריך להגיע למש לקצה של זה, כאילו. פה זה סיבור. אופה, עברתי. כן, עברתי. אבל אין פה צ'ק פוינט, אז תדע. אופה, יופי, בוא. לורי, אני לא מחכה, בוא. הנה פה, יש צ'ק פוינט. טוב, עשה פה. עכשיו תראה, פה ראית ווייפ אאוט? זה הבמבילות. ראית ווייפ אאוט אחי? הבמבילות. כן אחי, זה קל. אחת, ולפון, ופה. מה אתה אומן? לא, אין פה כלום. אז יש פה לעלות למעלה עכשיו, שלב ארבע, זה קשה אחי, אבל אני אגיד לכם מה אתה צריך לעשות, יש איזה שיטה, תראה, בסדר, תיבטר, תראה, תראה איך אני עושה, תראה. כן, אבל אפשרי בהחלט, בהחלט אפשרי. כן, צריך מהצד. הנה, עוד שנייה. כן. אבל זה השיטה. הנה, הצלחתי. כן, אם אתה קופץ קצת ליד זה, אז זה לא חשוב לך HP. עכשיו פה תראה. בזהירות, בזהירות, אחי, כי אין פה צ'ק פוינט. זה שלב משולב. לפה, ואז, פרסט טריי, כן. יאללה בוא. עכשיו תראה, פה אתה חייב לרמות. אתה לא יכול להצליח פה בלי לרמות. זה פשוט בלתי אפשרי. אז תראה. תראה את הרמאות, תראה. תעשה את זה. לא מהצד, ככה. פה אתה לא יכול להצליח בלי רמות אחי. זה שלב קשה. אתה לא יכול להצליח בלי רמות. אבל זה קצת קשה. זה יטריף אותך, תראה. צריך לדלג על העמודים. למעלה. אוקיי. טוב, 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 יופ, יופ. לא יודע, יופ. תעשה כבר, תעשה. די. אה, נכבה לי השאלות.
Не по. Мать ахта? Дай. Лея, а когда вы машу подыгрывают из пирамиды? О, где дверь? Лезе лезе, нахон. Лезе лезе. Эн по рамот, нахон. Мизе, мироша. אופיר כהן? כן. לא! לא! שיט. תמשיך השלב הבא, תגיד לי מה יש שם. בסדר, לי לא קל, סבבה? שקט. לקחת את צ'ק פוינט? אין, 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 לא... אני לא יכול לזה אחר. אופיר. יו! אני לא יכול להביא מוד בטלפון. אני אחר כך אעשה במחשב, אני אביא לך מוד, אופיר. די! לא מצליח. מה זה? לא צריך לעשות שם. זה הרובוטים. זה הבוטים. זה הבוטים, זה בכוונה. לא, די כבר! לכן מבטיח זה קשה. זה שואל. דוד שלי, כן. 8 תגובות? מה? מה עוד, חן? ראש, 10 תגובות, אחי, מה זה? מה עוד? מי טוב? מי מסמין טוב? די, די, לא, סתום, זה קופירייט. אני גם שונא את זה וגם... זה קופירייט, חן, די. זה קופירייט! מה קורה? תגרו לי את הערוץ. אתה דפוק? כן. יואו! איך עברת את זה? אני לא מבין. לא מבין איך עברת את זה אחי. מה עוד כתבו? מה עוד כתבו? יואו, אני לא מצליח... שאני נפסם, ברור שאני נפסם. לכן זה אחד הקשים, אני לא מבין איך עברת את זה. אני לא מבין, אחי. אני לא מבין איך עשית את זה פרסט טרייקר. זה קשה רצח, מה אתה דפוק? מבטיח שזה קשה רצח, אחי. לק, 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 לק. פעם מזה לזה, ואז מזה... אף אחד לא מצליח לגבות את זה! איזה שלב? למה הורג אותי אבל? חן, מה רושמים לי? למה אתה לא רואה?
טוב, אני תיכנס. שומעים? מה לא שומעים? תתגבר רגע, תבדוק. מדרגות. אני לא מאמין. כן. סגרו לי את הלייפכם. מה אחי? זה מראה שסגרו לי את הלייפ. זה מראה... מה? זה... אחי, מבטיח, זה מראה לי. מה אתה רוצה? אני בודק עכשיו בטלפון שלי. זה מראה לי שרטון נכשל. באמת? איך אחי? זה מראה לי שרטון נכשל. קוד 2146. זה מה שכתוב לי. נצלם לך? איך נצלם לך אחי? אני רציני. אני לא עובד עליך. מבטיח כן. נצלם לך? טוב. אמא, אני בלייב! שקט! בא לי לקפוץ מהחלון. לא, אבל תחכה לנו, מה זה? אתה צריך לחכות לנו אבל. מה אתה עושה? למה אתה ממשיך אבל? אתה היית צריך לחכות לנו עוד פה בשלב 6. כן, למה המשכת אבל? אמרתי לך להתק... אבל אמרתי לך לחכות לנו! מה סיימת כן? כן, סיימת. אבל אני לא אמרתי לך להמשיך! אמרתי לך תחכה לנו! איזה מציק! לא אמרתי לך! סבבה אחי. אנחנו אמורים לעשות את זה עבודה קבוצתית אחי! היית צריך לחכות לנו בשלב 6 אחי, פה. הלאה איתך. איזה מציק אתה. מה קל, מה קל? יואו! איך אני נופל? אז תעמוד על מקום ראשון, יש שם 1, 2 ו-3. תעמוד על מקום ראשון ותקרא צ'אט. אל תתעלמו את זה. סבבה.
Oh non. Dommage que voilà, je suis chez moi, je kiffe. Non, enfin. Oh. Je suis là, je vais le faire de first try. Attends, c'est le game, d'accord. Nama. אז תראה איזה סרטון ביוטיוב עם אוזניות, או בלי קול. זה. אז תשים אוזניות אחי. לא, לא, אני הגעתי לסוף ונפלתי. אני הגעתי, לא, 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 אני הייתי באחד האחרון. לא, לא, לא רוצה, לא. שש אחי, אני לא מבין איך עברת את זה אחי, זה השלב הכי קשה. זה השלב הכי קשה, אני לא מבין איך עברת את זה אחי. באמת שמגיע לך צלש. מגיע לך צלש אחי. לא, לא, הוא הרג אותי, אני לא מבין שהוא חצב אותי. לא רוצה, לא. איזה מגעיל הוא אבל, אוריאל. נו, לאן אני מציג? בא לי לקפוץ מהחלון אחי. אני לא מבין איך עברת את זה פרסט טריי. זה השלב הכי קשה שעשיתי בחיים שלי, סבבה? אחי, אני כל הזמן מגיע לסוף ואז אני נופל. עד הסוף. ראיתי גם. אוי, די! אחד. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש,
אחת, שתיים, לכן תבדוק כמה לייקים יש, שלוש, ארבע. לייק אחד תרענן. אבל די! לא! כן, אוריאל יצא בעולם וזה התחיל לנו מההתחלה. חן, עכשיו אתה מחכה לנו, בוא. חן, בוא, עכשיו אתה מחכה לנו, זהו. עברתי את השלב הראשון. חן, עכשיו אתה מחכה לנו כל הדרך. בוא כבר. כן, גם אני. שלב שני גם עברתי פרס טריים, גם אני עברתי את השלב השני פרס טריים. עכשיו אני עושה את זה עם הבונסרים. יאה, אכן עושים יולו, יולו אחי, מהיר כאילו, יולו זה להתאבד על זה. אנחנו יודעים כבר את כל המפה אחי, לא צריך להיות יותר מזה. שלב 2 איתך. עכשיו פתאום עם הבונסרים קשה לי, עכשיו כבר עברתי את הבונסרים למחרה. אבל לא אחי, בגלל שאני עצבני עכשיו אני נתקע בכל דבר. יאללה, איך אבל? כן, אבל חכה לי, חכו לי, אבל חכו לי, למה אתם עושים יולו? חכו לי. כן, אבל אמרתי לך עכשיו, זה, אמרתי לך עכשיו קבוצתי. הוא עושה לבד, אנחנו ביחד. תחזור לפה, נו. למה אתם עושים כאילו, למה אתם רוצים הכל? חכו לי. אתה אמור להיות איתי. חכה שאני זה, חכה שאני אגיע אליך. אני לא צריך להגיע לשני אחי, נראה לי יש לי איזה בעיה טובה. מה?
Mamá. Má. Не кохла на падат. Моля, сега ти лепо. Ой, за нахарфено ти е мапа зас. Ава, лама ти дохев оти лешом, лама оти. Ани по, срабама. Лепо, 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 тода. Зау, хрен, там хаке ли? Ефо ата шо? Ани по бомбилот, ефо ата? А, бо. מה? מבטיח זה לא אני. די, די, אחי, אין לי כוח זה. בוא נחם, הייתם מפת קרבה, אני אמורך, מבוא. אין לי כוח, זה טום דרום. לא אחי, לא יכול. הוא כאילו אידיוט או שהוא עושה את עצמו? אנא. בוא חן. חן, בוא. שי, חן. חן, תצא משם. חן! חן! תצא משם, אחי, תצא, תצא מה... זה, תצא. תצא ותעבור לגיימצ'אט. הלו, ניקי. ניקי, תפסיקי לשיר, אנחנו בפארטי. הלו, חן. חן. תשאר פה, זהו, תיכנס איתי לפה, תראה, לפה, חן לפה, לא. נא לבוא. זה לא מפת קרב. כן, קוראים לזה הטלפון של פורטנייט. איפה אתה? אופה. טוב, תיכנס בדלת. יאללה, סע. אופה, כן, תראה. פה בגלל שזה חור ענקי, אז תצליח. יופי. צריך לקפוץ לענן פה. לענן פה. אז איזה ענן? נו. אה, אוקיי. אי אפשר לקפוץ על זה, אבל אי אפשר. עכשיו אני אעשה להצליח, רגע, לפה, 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 למה? צודק, טוב, אני אסגור השנייה. הנה, לא, הגעתי. מה זה מגיע זה עץ? לא, אני ראיתי אבל ביוטיוב. מגיע זה עץ, אתה קופץ את זה, בוא, לפה. אתה קופץ מפה לפה כיתה. נו רגע. נו כך, נו. אה, אתה רואה את זה? יש דרך, אתה צריך לקפוץ על הענן. ראיתי את זה, ראיתי. קפוץ על הענן, כן. ואז בשכבה אתה צריך להצמד לשכבה. מה?
Un arbre à côté. Avec l'homme là à côté, il a été à la nan qui est là, un arbre à côté. Mal. כן, אז לך בלנץ בין אבא, חכה לי, לא, לא, אל תלך, אל תלך, אל תלך, זה אמור להיות משותף, חכה, אתה זוכר? אל תלך. חכה. אל תלך. כן. נו. מפה לפה. מפה לפה. אה. אה. נו, תקפוץ ואז תתקדם לענן. טוב. לא כאילו, תקפוץ במקום ואז תתקדם. לא, אני כבר במושב, אחי. כבר אוהב אותי, כן, אחי, אני כבר לא קופץ, אני לא יודע. הנה, תראה פה. פה. אחת, שתיים. אני סגר את הלייב, כי אתה נותן לי מלא קופי רייטים, אחי. סגרו לי את הערוץ עכשיו בגללך. אחי, עשית לי מיליון קופי רייטים, כאילו. תודה שנתת לי לסגור את הערוץ, אחי. מה אין מה לעשות, אחי? עכשיו יסגרו לי את הערוץ בגללך.